בואי נניח שכן. אולי כן, אולי ממש כן. כי כשאני נחמדה, אני ממש לא נגישה שאני נחמדה. אבל אין לי ש... ובאופן כללי, את נחמדה או בסת רוח? ולא אכפת לך אם זה נחמד או גס רוח, אבל את אומרת האמת. מה שיצא, יצא. אוקיי, ואת חושבת שזה טוב להיות אמיתית? מה את חושבת? בשבילי זה טוב. בשביל הסביבה לא בטוח. ולך חשוב מה שהסביבה חושבת? חלק מהסביבה. אוקיי. עכשיו, אם מישהו בסביבה חושב שיותר טוב להיות נחמדה מאשר אמיתית. את מעריכת את החשיבה שלו? את בטוחה שעדיף להיות אמיתית יותר מאשר נחמדה? אוקיי, זאת אומרת שבעצם מי שאומר שעדיף להיות נחמדה ולא אמיתית הוא בעצם טיפש, נכון? למה את זה? אם את בטוחה שעדיף להיות אמיתית יותר... אז מה הוא? שקרן. יש ערך שהוא מעריך יותר מאשר את הלהיות אמיתי. שהוא לא מבין אותי. לא משנה. אבל מהצד שלו, הוא חושב שעדיף להיות נחמדה יותר מאשר אמיתית. זאת אומרת שבסולם הערכים שלו, מה יושב מעל מה? הנחמד, החנפנות, הזייפנות, לא האמת. הוא לא שואל מה האמת, הוא שואל כמה זה נחמד. זאת אומרת שסולם הערכים שלו דפוק ביחס לסולם הערכים שלך. תראי, תראי, אל תנסי להיות נחמדה. אמרנו לך אמיתיים. אני אומרת, תלוי מתי. אם זאת לא האמת, מה אכפת? מה נחמדה? מה האמת? לא נחמדה. אני אמיתית ולא נחמדה. אני לא נחמדה ולא בסת רוח, אני פשוט אמיתית. זה את מזדהה עם זה? יפה, עכשיו את שלמה עם זה? באופן יחסי כן. כן. אני די כן. עכשיו, יש אנשים שמאוד יעריכו אותך אם הם חשבו שאת יותר אמיתית מנחמדה או בשפת רוח, ויש אנשים שלא יעריכו ולא יזלזלו, ויש אנשים שזלזלו בחדיל ותראו את הטיפשה הזאת, היא לא יודעת להיות נחמדה, היא מנסה להיות אמיתית, נכון? אם הם יבינו שזה אמיתי, כדי שאני לא בשפת רוח. לא, גם אם הם הם עדיין הבידו למה היא מתנהגת בדסות רוח, שלא תגיד את האמת, שתשקר. גם כאלה יש, נכון? מה, את חייבת להגיד את האמת? מה, את לא יודעת להיות מנומסת? שתהיה מנומסת, שתהיה פוליטיקלי קורקט. שתהיה פוליטיקלי קורקט. מה, את חייבת להגיד את האמת כל הזמן? מה יש לה זאת עם האמת שלה? את האמת שלה... שתזרוק לפח, שתהיה מתורבטת, מנומסת. נכון או לא נכון? כן, זה אחד הדברים הבעייתיים, להיות פוליטי. עכשיו, בואי נגיד לך משהו. אם את היית בטוחה ב-100% שהאמת היא שעדיף להיות אמיתי ששום דבר אחר לא משנה, אז לא היה אכפת לך, גם אם כל העולם היו אומרים לך את כל הדברים הרעים עלייך על זה שאת יותר אמיתית מנחמדה. אמא שלך נחמדה עליך? ברור שלא, נכון? את לא נחמדה לאמא שלך? תלוי. יפה. זה בדיוק לא דבר, נכון? אמא שלך לא נחמדה עליך, תלוי לא מזה דעביר. ואת לא נחמדה לאמא שלך, תלוי לא מזה דעביר של אמא שלך. נכון? כן, אז למה זה בכל כי אולי את חושבת ש... יפה, בוא נדבר על זה. היא לא רוצה לפגוע. היא לא רוצה לפגוע, אני רואה שהיא נפגעת. כשאני אמיתית איתה, אני רואה שהיא נפגעת. אוקיי, אז למה בכל זאת את אמיתית איתה? אז תשקרי. כי אין לי... אה, יש לך... יאללה, יש לך פתאום, תשקרי. ומה לדוגמה, שאת אומרת למה את חושבת עליה? תראי, אז מה לעשות? את אין ברירה אחרת. זה נוגד את הטבע שלך. מה לדוגמה את צריכה? את צריכה לשקר לה באופן אקטיבי או פשוט לא להגיד לה את האמת? לא יודעת מה היא רוצה שתעשי. מה אכפת לך מה היא רוצה שתעשי? יש לך את החיים שלך.
תתעסקי בחיים שלך, ושאם יש לה בעיות, שלך לפסיכולוג. מה אכפת לך, מה היא חושבת בכלל? או שלא חשבת על האופציה הזאת? לא, חשבתי על האופציה הזאת, ברור. לא אמרתי על האופציה הזאת, אבל אכפת לי. אימא שלך. אז מה עם אימא שלך? מעצם זה שאימא שלך? למה? הבנתי, ולכן מבחינתך לכבד את אימא שלך זה ערך קדוש, בתפיסה שלך כרגע, ואת לא מסוגלת לקבל את זה שאת בקונפליקט מולה. את לא מסוגלת להגיד מה אכפת למה היא חושבת, או העיקר שאני אומר את האמת. זאת אומרת, לא, אני חייבת לכבד אותה. אני חייבת להיות ילדה טובה, נכון? משהו כזה? עכשיו השאלה היא, למה? אל תתרגשי טוב טוב. בואי נניח, הבטוחה שאת צריכה לכבד אותה? כן. הבטוחה שאת לא יכולה לכבד אותה? כן. אז כאן, את סובלת, כי את לא בטוחה שאת צריכה לכבד אותה, אלא בטוחה שאת לא יכולה לכבד אותה. עכשיו צריך את אחד מהצדדים, את אחת מהמחויבויות שלך להוריד. או להוריד את המחויבות של אני חייבת לכבד אותה, או להוריד את המחויבות של אני חייבת להתנהג בצורה שלא תכבד אותה, כי אני אמיתית, וזה הטבע שלי, ואני לא יכולה לשקר, ולא יכולה להיות פרצופית, ומחויב שהיא תיפגע. אז איפה את רוצה שננסה להכות בפטיש? באזור של אני חייבת להגיד את האמת בפנים, או באזור של אני חייבת לכבד אותה? את מי בא לך לחסל? את אני חייבת לכבד אותה, או את אני חייבת לגרום? זה בעייתים. את אומרת, את לא יודעת מי את רוצה לוותר? אני לא רוצה להיות סבורה. ואת גם לא מוכנה לא לכבד את אימא שלך. אימא שלך היא צבועה? אני אומר לך שכן. אני יודע שכן. קודם כל כולם צבועים, בסדר? דבר נוסף, כי אם את אומרת שאת לא צבועה, וזה פוגע בה, זה אומר שהיא צבועה. זה אומר שהיא לא מוכנה לקבל את האמת. שזה נקרא צבועה. אמת או לא אמת? זאת האמת. זאת אומרת, אני לא רוצה להיות צבועה. זאת אומרת שמה היא? צבועה. כי היא לא רוצה לקבל את האמת. זאת אומרת שיש סיפור שהוא אמיתי לטענתך, ואת מספרת לה אותו, או מציגה את הדברים כפי מה שהם, והיא נפגעת. עכשיו, מי נפגע כשאומרים לו את האמת? שקרן, צבוע. עכשיו, השאלה היא, מי אלוהים שלך? האמת או אמא שלך? האמת שלך או אמא שלך? עכשיו, את צריכה, עכשיו שני מושכים אותך לשני צדדים? לא, לא? אבל לא נעים לי. מול אימא שלך, מול הסיטואציה, או שתפגדי באמת שלך. לא נעים לי להגיד את האמת, ולא לבחור אותי או שלי. אז בואי נבדוק למה. למה את רוצה את האמת? בואי נלך על ההפך. למה את רוצה את האמת? למה כל כך חשוב לך להגיד את האמת? שקרי. תפגדי באמת, למען שלום בית. יש משפט שאומר, משנים מפני דרכי שלום. מכירה את המשפט הזה? תשני מפני דרכי שלום. תשקרי למען שלום. כולם משקרים כל הזמן, נכון? למען השלום. אחר כך רוצה מזה מלחמה, אבל הם שיקרו למען השלום. למה כל כך חשוב לך להגיד את האמת? כי תרגישי מאוד רע עם עצמך אם תשקרי. משהו כזה, אה? בדיוק. כי תרגישי שאת בוגדת בעצמך, שאת לא משעת, משהו כזה. את רוצה לתת דוגמה, נגיד, ושלא צריך דוגמה. את רוצה לתת דוגמה, נגיד, לדוגמה, איפה נגיד יש קונפליקט? איפה המצב שבו אם לא תשקרי, אם תשקרי, תרגישי שאת בוגדת באמת הנעלה. ואיזה מצב, אם אני אשקר? כן, איזה מצב, לדוגמה, את אומרת, אני לא מסוגלת לשקר, אם אני אשקר, אני ארגיש מאוד רע. איזה כאילו, על איזה דברים ביקשו ממך לשקר? אני אתן לך דוגמה. כן, יש לי מאה. אז תתני דוגמה. תתני לה דוגמה. אתה יכול בבקשה. בבקשה. שם זה אותו מים, רק יותר טרי. כן.
אוקיי, אני אתן לך דוגמה. יש משהו שאמא שלך לא רוצה שתעשי, ושואלת אותך את עושה את זה, ואת אומרת לה כן, שאת לא רוצה לשקר ולא רוצה להעמיד פנים, ואז היא כועסת עלייך, משהו כזה. משהו כזה. מה נחוש, נחוש בכל זאת? אמא שלי יכולה להתקשר אליי, כדי, רוצה שאני מנהלתי להגיד לך, תחשבי לי משהו, איפה פה צריכה לשקר? איפה פה נכנס הרכיב של השקר? בזמן הזה היא מוסרת לי כל המידע הזה שלא מעניין אותי בכלל, ואני לא רוצה להיות השליח. השליח, אז אני צריכה להגיד לה. צריכה? רוצה. להגיד לה ש... אני מגיעה למצב שאני צריכה. ש? ש? להגיד לה את האמת, תקשיבי, זה לא מעניין אותי. אז היא נפגעת ממך. אתה לפתור את זה? יש פתרונות נוספים, אפשר גם לא לשקר וגם לכבד את אמא שלך. רוצה את האופציה הזאת? רוצה? על המקרה הספציפי הזה יש פתרונות נוספים? זה למה שמקרה יש. לא, אני אתן לך דוגמה, פתרון לזה. איזה פתרון אפשר לעשות שאת גם לא צריכה לשקר וגם אוכל לכבד את אמא שלך? כשאת אומרת אמא שלך זה לא מעניין אותי, היא חווה את זה כאילו את מזלזלת בה, ואז אומרת לך, מה? לא אומרת לך מה אני אומרת לך, איזה ילדה, אתה צריך לכבד אותי, ואם אני מספרת לך. היא לוקחת באופן אישי את הלא מעניין אותי. היא כאילו, זה כמו נגיד שהיא נפצעת ברגל, היא אומרת לך, יודעת, נפצעתי, ואת אומרת לך, לא מעניין אותי, סדרי לבד. מה את מדברת ככה? עכשיו, כשאת אומרת לא מעניין אותי, היא לוקחת את זה בקטע של לא אכפת לי מה, לא אכפת לי מה עובר עלייך, לא אכפת לי מה את חושבת, ו... במקרה הגרוע יותר, היא בכלל חושבת שאת בעד אחותך. מה שאת צריכה לעשות, להסביר לב שלך, תקשיבי, אני מבינה את הצד שלך, אני באמת חושבת שגם היא לא מושלמת, וזאת האמת, דרך אגב, אף אחד לא מושלם בכל מקרה. וכל אחד יש לו את החלק שלו, אבל היא בן אדם, יש לו בחירה חופשית, אין לי הרבה מה לעשות עם זה, ואני מעדיפה שלא, שאם את רוצה לשתף, תשתפי, אבל אל תבקשי ממני להיכנס למחלוקת, אני לא יכולה לעזור בזה, אם אני אוכל לעשות שלום, אני אעשה. אני לא חושבת שאני יכולה לעשות שלום, ואין לי עניין לפתח מריבות. עכשיו, מה שאני בעצם מנסה לומר, מה שאני מנסה לומר בניסוח, שבאת ואז אם יש לך תגיד ככה, ואת תגידי לה ככה, מה שאני בעצם מנסה לומר, זה תהפכי, אתה לא מעניין אותי, לא במובן הפרסונלי של לא אכפת לי מה את אומרת, לא מעניין אותי על בבילי לי במוח לתציקי לי, אלא במובן של תקשיבי, הייתי שמחה לעזור, אני מבינה, אני רוצה, אבל תקשיבי, יש לי עיסוקים נוספים, ואני בכל מקרה לא יכולה לפתור את זה, והיא ככה וככה וככה וככה, והיא מתור... וכולי וכולי, וכאילו שהיא תרגיש, וואלה, היא מזדהה אותי, היא מבינה אותי, היא מכילה אותי, היא לא חושבת שאני מטורקת, ובכל זאת. זה נכון לגבי אנשים אחרים, אבל הוא לא נכון שם. לא, לא. כי מה אמא שלך תגיד? לא נכון. את חייבת. כי היא תמשיך לעשות את זה, זה לא משנה. אז תדברי את זה. תעשה את זה יותר. למה? כי היא עושה את זה כדי לעשות לך רע? את חושבת שאמא שלך מתקשרת, תגיד לך, תגידי לאחותך שכדי לעשות רע? לא, אופי שלה מה, לעשות לך רע? למה את חושבת שהיא מתקשרת אלייך, תגיד לך, תגידי לה ש? מה היא רוצה ממך? למה היא עושה את זה לדעתך? כדי להציק לך? היא אומרת, בוא נציק לך בוקר, בוא נעשה לרע. למה היא עושה את זה לדעתך? שהיא לא מסוגלת את זה לדבר ישירות בגללך. זאת אומרת שהיא במצוקה, והיא צריכה עזרה. כמו שילד אומר, תביא לי משהו מלמעלה. כמו שבאמת יכול לומר, תביא לי כוס מים, נכון? אז היא במצוקה. ואת, אין לך כוח לסחוב אותה על הגב. יפה. אז למען כיבוד אביהם, או שתסתובבי אותה על הגב, או שתסבירי לה, תקשיבי, אני מכבדת, אוהבת, מעריצה, מוכירה אותך, אבל אני גם עשיתי תאונה, לא יכולה לסחוב אותך על הגב. כאילו, במובן, אני לא אומר לך בדיוק מה להגיד לה, אבל המסר שצריכה להבין שזה לא בעניין האישי, את לא רוצה להקשיב לה. זה לא בקטע שלה, אני לא רוצה להקשיב לך, לא אכפת לי מה את מספרת, תסתדרי לבד. זה כמו בן אדם מבקש ממך עזרה, אתה אומר לו, תסתדר לבד. מה תסתדר לבד? תגידי לה, כן, אני רוצה, הייתי מעוניינת לעזור וכו' וכו', אבל... שלא תיקח את זה באופן אישי. אבל זה שקר, אני לא מעוניינת לעזור. למה זה ש... את לא מעוניינת לעזור? למה לא?
את יכולה לעזור לה? את חושבת שאת יכולה לעזור לפתור לי ושלך את הבעיות שלה? לא. אז זה לא שאת לא מעוניינת, את לא חושבת שאת יכולה. את לא מעוניינת, תראי, את מתכוונת לומר שאת לא מעוניינת לעזור לאמא שלך ולמלא את הבקשות שלה, כי את יודעת שזה לא יעזור. אבל אם את חושבת שזה יעזור, את כן מעוניינת לעזור לאמא שלך. אם את יודעת שזה יעזור, היית עושה את זה. זאת אומרת שבשפה, זאת אומרת שאת מתכוונת לומר שאת לא חושבת שאת באמת יכולה לעזור. אז תגידי לאמא שלך, תסבירי לה, תנסי לשכנע אותה שאת לא יכולה לעזור, כדי שתרד ממך. אבל לא במובן של לא אכפת לי מהבעיות שלך, אני לא רוצה לעזור לך, במובן של אכפת לי מאוד מהבעיות שלך, אני מאוד רוצה לעזור לך ואני לא יכולה. זה לא את, זה אני. הבנת? אה? לא, את מבינה מה אני מנסה לומר? כאילו, כי אמא שלך אומרת, כאילו חושבת שאת לא בסדר, כאילו מזלזלת ברצונות שלה. היא לא מבינה שאת באמת היית שמחה לעזור לה, אבל היא לא משוכנעת שאת לא יכולה לעזור לה. היא כל בוקר מתקשרת, תעזרי לי, תפתרי לי בעיה איתה. היא לא באמת הבינה שאת לא יכולה לעזור. ולכן, במקרה הספציפי הזה, המטרה שלך זה לנסות לשכנע אותה שזה לא פרסונלי. בכל מקרה, בהנחה שתצליחי, אז גם לא שיקרת וגם לא הסתכסכת איתה. במקרה הספציפי הזה, נכון? באמת? ועכשיו תני דוגמה נוספת. איפה את חושבת שאת חייבת לשקר? ואם לא, את מסתכסכת איתה. שאני חייבת לשקר? כן, כי אם את לא חייבת לשקר, פשוט אל תשקרי. כל הזמן. היא דוגמה נוספת. דרך אגב, אני כבר חושב שאת לא נחמדה. סתם שוב היה מספק בעניין. אז מה אבל? מה הבעיה בזה? דרך אגב, אם פעם תרצי מישהו שיגן עליך, תחפשי מישהו שהוא לא נחמד. כן, סתם, אם תרצי מישהו שיגן עליך, נגיד שומר ראש. לא תחפשי שומר ראש נחמד, כי אז תבוא לתקוף אותך ופשוט תשיט לי כוס מים. תחפשי מישהו שהוא לא נחמד, שהוא נחמד רק לעצמו, ואז שהוא יגיד שאת כמוהו, אז הוא יהיה אכזרי לאחרים למענך. בקיצור, באתי להגיד שלא נחמדה זה גם טוב, אוקיי? שאלה כלפי מי, כלפי מה. אוקיי, בואי תגידי לי עכשיו, איפה, איזה עוד סיטואציה, נגיד את חובה קונפליקט, שאת אומרת, זה או שאני משקרת, אני בוגדת באמת שלי, או שאני פוגעת בה. תני דוגמה נוספת. מי מאשימה בזה אותך? אוקיי, עד כאן הבנת. אוקיי, איך את צריכה לשקר? איפה נדרש ממך לשקר למענה או לא לשקר וזה יקרה בה? שאני לא אומרת לה... אני אומרת לה להתמודד עם זה. מה את אומרת לה? להתמודד עם זה. עם מה? ולספר, למי לספר? לי אפילו. אה, את מעודדת אותה לספר? אוקיי. זאת אומרת, מפה באות כל הבעיות, תכלס. שאת כאילו אומרת... היא? היא סופרת שקרים. אוקיי, את מעודדת אותה תספרי, ואז היא משקרת, ואז זו שאת אומרת, תקשיבי, את משקרת, אז היא יפגע בה. משהו כזה? כן. אני אומרת לה שהיא משקרת את עצמה. ואין דרך להגיד את זה בצורה יותר עדינה? אני אומרת את זה בצורה יותר עדינה. זה. ולמה היא לא מוכנה לקבל את האמת? היא כבר סיפרה לעצמה את הסיפור הזה שוב ושוב שהיא מאמינה. ולמה שהיא לא תראה את האמת כפי מה שהיא? מה לדעתך מונע מאמא שלך להיות אשת אמת? מפחדת. ומה? האמת הזאת. לראות את עצמה, היא מפחדת לגלות שהיא אישה מאוד לא נחמדה, מאוד לא סבבה, מאוד לא בסדר ומאוד לא מעניינת. נכון? לא? אם אמא שלך הייתה חושבת שהיא מוכנה לאהוב את עצמה בכל מקרה, אז לא היה אכפת לי לקבל את האמת, כי את אומרת, נכון, החיים שלי גרועים ואני אשמה בזה ואני מקבלת את זה. אבל היא לא מוכנה לקבל את זה שהיא לא מספיק טובה. ולכן היא צריכה לשקר את עצמה ולהגיד, לא, אני מספיק טובה, זה הם אשמים ש... אבל אם היית מצליחה, או כשתצליחי לגרום לאמא שלך
להבין שאת מקבלת אותה בכל מקרה, ולא במובן של לא נכון, למה את מאשימה אותו? את אשמה. את אשמה, זה בעצם פשע. את יכולה בניסוח אחר, למה את מאשימה אותו? אף אחד לא אשם, אלה החיים. כאילו במקום למה את מאשימה אותו, את אשמה, להגיד למה את מאשימה אותו, אף אחד לא אשם. אלא זה ניסוח שונה. או... אבל זה לא נכון בעיניי. בעיניי? בעיניי יהודי שלו. זאת אומרת, בעיניי, אתה אשם, אני אשמה, אם אני עושה משהו לעצמי, מה זאת אומרת? ברור. אם אני יוצרת מוצר, אם אני עושה בחירות לא נכונות... תראי, בואי תביני משהו פשוט. בואי נניח שאמא שלך אשמה בכל סיפור חיי האמלל. את, אם הייתי אמא שלך, היית אוהבת את עצמך? אם את היית אמא שלך, והיא מדברת איתך, ורואה את האמת כפי מה שהיא, והיא רואה את האמת הזאת ואומרת, וואלה, נכון, אני אשמה. מה היית עושה? היית אוהבת את עצמך? או שונאת את עצמך? תעני לי, אוהבת או שונאת? לא אוהבת את זה. מה התשובה? לא אוהבת יותר מדי, אה? אוקיי. חצי שבוע, לא חצי שבוע, כן? מסכימה איתי שחצי שבוע לשנות את עצמך זה מאוד קשה? יפה. אז אם יש לך כדי לא לשנות את עצמך חצי שבוע, אז היא כל השבוע משקרת, אומרת הוא השם. כדי לא לשנות את עצמך חצי שבוע. ולכן, אם תשני בראש שלך משהו, אז אולי הבעיות עם המשלח ייפתרו. מה את צריכה לשנות? את צריכה לבדוק איפה כל המקומות, עכשיו אני מרכיב את זה יותר, איפה כל המקומות שבהם את מאשימה את עצמך, ושאת שונאת את עצמך, חצי שבוע, בגלל הדברים שאת מאשימה את עצמך, ואת צריכה בצורה כזו או אחרת לגרום לעצמך לקבל, סלש, לאהוב את עצמך, למרות כל הפשעים שביצעת נגד עצמך, ואז שאתה רואה בגישה כזאת לאמא שלך, אז תוכל להגיד לה, תקשיבי, מה הבעיה? תקבלי את עצמך איך שאת. ואז היא גם תפסיק להאשים אחרים כדי להתגונן מלהאשים את עצמה. ואז לא תצטרכו להרים כל הזמן מי אשם, כי לא משנה מי אשם, זה המצב, וזה נגמר העניין. בלי אשמים, בלי פושעים. את מבינה? מה את מבינה? הכל מתחיל בתוכך. ראית איך הפוקוס בסוף עבר אלייך? את אשמה בסוף, ראית? אם תבואי בכזאת גישה לאימא שלך, במובן שאת אומרת לעצמך שאם את היית היא, והיית מקבלת את הגרסה שלך לאירועים, עדיין היית אוהבת את עצמך, כאילו במקומה, והיית משדרת לה, תקשיבי, תפסיקי כל הזמן להאשים אחרים, ובתת מודע שלך לשנות את עצמך ולהאשים אותם כדי לשנות את עצמך, תפסיקי. מה האמת? האמת היא, מה האמת? שגם את אשמה וגם הם אשמים, כי בסוף זה 50-50, תמיד אפשר לגלגל את זה על מישהו אחר, תמיד אפשר לגלגל את זה עליך. בואו נעשה פשרה, שניכם אשמים, גם הוא אשם, גם את אשמה, בסדר? שניכם אשמים, אבל ככה זה. זאת אומרת, אם היא תקבל את עצמה איך שהיא בכל מקרה, אז היא תפסיק כל הזמן לחפש אשמים, היא תפסיק להגיד, תגידי לה ש. כי זה לא מעניין, זה מה שהיא רוצה, החיים בכלל, זה המצב. מבינה את הכיוון המחשבתי? הכיוון המחשבתי היה לנסות להבין למה אמא שלך משקרת את עצמה, כי היא לא רוצה להקשיב.